la metà. Mettre là. ככה גם לא? אה? אוקיי. די, יוני, די. זה היה להם מפתח? נו. כרטיס שחור כזה, נכון? כן. מה זה? לא, זה לא זה. בואי, נרד לקבלה. אז מה זה? צ'ק. למה היא שמה אותה בכיס שלך ולא בתיבה של הצ'קים? לא יודע, היא לא מצאה אותה. לא מצאה אותה?